בוקר טוב חברים, כאן אלון סימקוביץ' ממכירי פסגות. היום האחד ביוני 2021, סיימנו חודש אתמול, למעשה, הלכה למעשה בשבוע שעבר. היום אנחנו מתחילים חודש חדש, נסכם את החודש שהיה, נבדוק איך החודש הקרוב אמור להיראות, נעבור על מניות חמות, צמדי מטבעות, סחורות, נעבור גם על חדשות ואירועים כלכליים שמשפיעים או עשויים להשפיע על הנכסים האלה. לפני כן חברים, בבקשה לקרוא את הכתוב. מעולה, תודה רבה. אני עומד כמו תמיד עם הגרף שבו מופיע גם האימייל שלי, אז תכתבו, תשתפו, תציעו רעיונות, ולהתחיל למי שעדיין לא עושה את זה, אז הנה המייל. פתחתי את הגרף של ה-SPY, הקרן המחקה של ה-S&P 500, בגרף החודשי שלה. אז למרות כל החששות, למרות כל הירידות שהיו לנו בתחילת החודש, אנחנו רואים שאפילו סיימנו חודש חיובי יותר מהחודש הקודם, חודש אפריל. אנחנו רואים את הפתילה התחתונה, כך שאומרת לנו שכן היה פה בסופו של דבר, החודש הסתיים בלחץ של קונים, ואפילו סיימנו בסגירה גבוהה יותר מהחודש שלפני. דבר שוב, על מעיד על המשך דרך, המשך מגמה, כך ש... הסנטימנט הוא חיובי, אפשר להמשיך ולקנות מניות, אפילו שאנחנו חווים מדי פעם ימים אדומים או שבועות אדומים, כל עוד זה לא משתנה, כל עוד התנועה, כל עוד המגמה לא משתנה, אנחנו בדרכנו צפונה וממשיכים עם המגמה, ואפשר להמשיך לאסוף מניות לתיק ההשקעות שלנו, כמובן שאסור לנו להיות שאננים, ואנחנו תמיד גם חייבים להתכונן ליום שבו תבוא ירידה קצת יותר עוצמתית. אני תמיד, בסריקת המניות שלי, תמיד מכין לעצמי מניות גם שהולכות למטה וממתינות ליום פקודה. כשהשוק מתהפך, אני מכניס את המניות האלה לפעולה, ונכנס לעסקאות גם שורט כאשר צריך. אז... זה S&P 500, אפילו שהמשפט אומר sell in May and go away, סיימנו חודש מאי חיובי. השבוע הזה הדבר החשוב ביותר שעומד להתפרסם בו מבחינת שוק המניות, זהו מדד התעסוקה או נתוני התעסוקה שהולכים להתפרסם ביום שישי הקרוב. שימו לב, השבוע הזה הוא שבוע מסחר מקוצר, יתחיל רק היום, יום שלישי, כי אתמול בארצות הברית היה יום הזיכרון, לא התבצע מסחר. החופשה הבאה בארצות הברית תהיה רק בתחילת חודש יולי, שזהו יום העצמאות באמריקה. אז נתוני התעסוקה שאמורים להתפרסם, כמו תמיד אני חוזר, אנחנו צריכים להתמקד בשני נתונים בעיקר. א', שיעור האבטלה שאמור להתפרסם, שבחודש שעבר לא ירד כמו שציפו, החודש הזה יש צפי של ירידה של 0.2% מהחודש הקודם, ומספר מועסקים גם בחודש הקודם, המספר לא עמד בצפי, התווספו 266 אלף מקומות עבודה, בחודש אפריל, אבל הצפי כרגע שוב עומד צפי גבוה, 650 אלף מועסקים חדשים, כך ששוב שמו צפי גבוה. בואו נראה באמת מה היה הנתון. אלה שני הנתונים העיקריים שכדאי להתמקד בהם, כמובן גם שכר ממוצע לשעת עבודה שנתי, חודשי, כן, אלה דברים חשובים, אבל שני הנתונים האלה שציינו הם הנתונים החשובים ביותר. ומבחינת מניות, בואו נעבור לשוק המניות ונעלה מניות חדשות, וגם שדיברנו עליהן בעבר,
אז דיברנו על מייקרוסופט גם בשבוע שעבר, שפחות או יותר נשארה במקום, לא יותר מדי עלתה, לא ירדה, אבל לא יותר מדי עלתה. אנחנו רואים בגרף החודשי שלה שהיא מאוד מסודרת, מסודרת מבחינתי כל שפל, למעשה אפילו גם אם יש ירידה עמוקה מדי פעם, השפלים הם עולים, כל שפל גבוה מהשפל שלפניו, כאשר אנחנו יורדים לגרף השבועי, אנחנו רואים שכרגע אנחנו נמצאים בתיקון, התיקון הזה באמת נתמך על השיא הקודם במגמה, ואפילו תיקון בריא. אמנם קצת עידה מהשיפוע התלול שהיה לה בשנים הקודמות, אנחנו רואים שהשיפוע של מייקרוסופט יחסית, השנה לפחות, מתון, אבל כן, היא מאוד מסודרת, וגם יחסי הכוחות פה הם לטובת הקונים, כך שבהחלט אפשר להצטרף. לפני כשבועיים קיבלנו במגמה שלה נר פטיש, כך שאפשר להצטרף, אפשר להיכנס בגבוה שלו, וסטופלוס בנמוך שלו, כניסה ב-252, סטופלוס ב-238, וגם בגרף היומי אפשר לתזמן בדרך אחרת שציינו אותה קודם, בשבוע שעבר, אפשר למתוח קו מגמה על כל התיקון, ואנחנו רואים שקו המגמה הזה באמת נפרץ, סטופלוס היה פה, כן, לא, קצת יחסית מאוחר להצטרף, אז או באמת בגבוה של הפטיש השבועי, או פשוט להמתין לפריצת שיא קלאסית, ולהצטרף כאשר התנועה תשבור את ה-263 דולר. זה מבחינת מייקרוסופט, גם דוח עברנו, כך שאין דוח לפחות בשבועות הקרובים. לפי דעתי, בשבוע האחרון של יולי, צריך להיות הדוח הבא שלה. המניה הבאה, NVIDIA, שכבר פרסמה דוח גם, צפוי להיות לה גם ספיט בסוף חודש יולי, אנחנו רואים שהיא ממש קרובה לשערי פריצה, אנחנו רואים גם שיחסי הכוחות ומחזורי המסחר ממש דוחפים למעלה, אז כל מה שיש זה פשוט להמתין שתהיה פריצה, פריצה יפה, סטופלוס בשפל שלפני. כן, חברה מאוד יציבה, מוצר מאוד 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 מבוקש, כך שניתן באמת להמתין לתזמון, כניסה, למעשה יום שישי היה יום עוצמתי למעלה, חבל באמת שלא פרץ, לא סס לקנות לפני שבאמת יש פריצה, אבל באמת ניתן כבר לחשוב על תזמון, לכניסה לאנבידיה. מניה נוספת שאני רוצה ללכת אליה זה GNRC, יצרנית אנרגיה חלופית, גם גנרטורים, קודם כל לא צריך להגיד יותר מדי על המגמה, בעלת שיפוע באמת מאוד תלול, כך ש... מניה בעלת שיפוע תלול, למה אני שם לב לזה? כי היא מביאה תשואה בצורה מהירה, זה הכל. אני מעדיף תמיד מניות בעלות שיפוע תלול, כי התשואה, השבח על ההשקעה שלי, תהיה גם בצורה יחסית מהירה, מאשר שהכסף של ההשקעה ישכב במניה, אומנם ייתכן ואני אקבל תשואה במניות בעלות שיפוע מתון, אבל... הכסף ישכב יותר מדי שם ויעשה פחות עבודה. אנחנו נכנסנו באופן רשמי היום, כן, לעונת הסופות, עונת הסופות בארצות הברית, מתחילה ביוני, נגמרת בנובמבר, באופן רשמי. אמנם הזמן הסוער ביותר, זה אזורי האוגוסט, ספטמבר, ספטמבר בעיקר, שם יש את רוב הסופות, ועל פי חזאים, צפויה עונת סופות באמת מאוד סוערת.
עם בין 3 ל-5 סופות קשות, זה מה שהם אומרים. החברה הזו באמת מוכרת גם גנרטורים וגם מספקת אנרגיה חליפית. הדברים האלה באמת מאוד מבוקשים בתקופה הזו, גם בתנאי שיש בעיות בהספקת חשמל לאזורים מסוימים. מעבר לזה שבאמת היא מאוד נראית מתפתחת, היא עשויה להרוויח מהתקופה הזו. ואני למעשה, אז קודם כל הכניסה הקלאסית באמת יכולה להיות אם וכאשר היא תפרוץ את ה-$364, אבל אפשרות נוספת, אני יורד לגרף היומי, הוא מותח בין השיאים של התיקון, קו מגמה מתקן, כן, לא, זה יכול להיות טיפה חסר פוטנציאל, לא הייתי חוזר בי, לא נכנס בפריצת קו המגמה מתקן, מכיוון שהפריצה תהיה באזורים האלה של ה-340, סטופ לוס באזורי ה-285, והפוטנציאל מאוד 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 קטן מהסיכון, כך שלא, רק בפריצה שלה, כמובן, אלא אם כן היא חוזרת למטה ומצאת איזשהו נר היפוך, אבל לא פריצת קו מגמה מתקן. כלומר, רק בפריצה הקלאסית של המגמה, ואני חוזר שוב למגמה השבועית שלה, מאוד מסודרת, כל תיקון נמצא באזור תיקון גבוה מקודמו, התיקונים בריאים, יחסי הכוחות לטובת הקונים, מחזורי מסחר מתפתחים כשהמניה מבצעת תנועות עולות, מאוד מסודרת, מאוד יפה, וגם מוצר בעל ביקוש רב. ומניה נוספת, LGFB, Lionsgate, מי שמכיר, חברה ליצרנית תוכן בידורי, בעיקר סרטים, מניח שגם השם נשמע לכם מוכר, אז LGF.B מבצעת פה שינוי מגמה, זו החברה הראשונה שהוציאה סרט, מיד לאחר, בתקופת הקורונה, סרט לקולנוע, והיא למעשה בשבוע שעבר פורצת סי, לאחר שאנחנו רואים, המגמה שלה נעשית מאוד חזקה ויציבה, מחזורי מסחר, גם אנחנו רואים בעלי עניין בעליות, אני יורד לאינטרוול היומי, וביום שישי אנחנו רואים פריצה עוצמתית מאוד, גם מחזור מסחר ער, לאחר גם פרסום דוח שהוא יחסית חיובי, כך שמבחינתי אפשר לתזמן כבר עכשיו, כבר היום כניסה בגבוה של יום שישי, שזה כניסה $17.64, ואת הסטופ לוס בשפל שלפני, שזה שני נרות אחורה ביום רביעי, הנמוך של יום רביעי זה $16.15, פה אני שם את הסטופ לוס, שימו לב, 5 סנט מתחת לנמוך, כן, ואנחנו רואים באמת התעוררות בחברות האלה של יצירת תוכן בידורי, יש אפילו רכישות, שבוע שעבר הוא שם שאמזון את MGM, שילוב בין, לפני כשבועיים, שילוב בין AT&T שפסתי את השם, AT&T לדיסקאברי, סליחה על ההתעכבות, כן, יש הרבה רכישות, ומעבר לזה גם הרבה חברות נוספות בתחום הזה מבצעות גם רכישות וגם מיזוגים, אז Lionsgate בהחלט מובילה בתחום הזה. מניה נוספת, LRCX, תחום הטכנולוגיה, זו באמת מניה בעלת שיפוע. תלול, מבצעת לנו פה סוף תיקון עם נר איסוף לפני כשבועיים. בגרף היומי, כן, כבר שברה, פרצה, קו מגמה מתקן, מאוחר מדי להיכנס,
אז פשוט להמתין לפריצה של ה-C באזורי ה-669, וכניסה לאחר הפריצה, סטופלוס בשפל שלפני הפריצה. טכנולוגיה שוב מתחילה להתעורר לאחר מספר חודשים יחסית מעכבים, ועוד מניה אלפאבית או GOOG אל גוגל, למעשה מהחברות ענק היא נראית הכי טוב מכולן, שפחות או יותר קצת התעכבו בחודשים האחרונים. למעשה רוב החברות האלה התעכבו מחודש ספטמבר האחרון, חלקן לא עלו, חלקן ענדו בצורה יחסית איטית. גוגל היא היחידה מבין חברות הענק שבאמת עולה, ועולה יפה, עולה מסודר, יחסי כוחות בהחלט לטובת הקונים, תיקונים בריאים. עושה רושם שעכשיו היא מסיימת תיקון, אז אפשר פשוט להצטרף אליה בפריצת ה-C, כן, לא להיבהל מהמחיר, זה פשוט עסקה טובה, פשוט לקנות פחות מניות וזה בסדר גמור. במגזר המטבעות אנחנו ממתינים לדולר, מדי פעם אנחנו עושים על הדולר עסקאות לטובתו, אבל הוא לא מתחזק יותר מדי, הוא כן מתחזק וחוזר שוב לנקודת האפס. בפאונד מול הדולר האמריקאי אנחנו רואים שהוא נמצא כרגע בנקודת עניין. בעבר הנקודה הזו שימשה כאזור תמיכה, כרגע כבר מספר שנים האזור הזה משמש כאזור התנגדות, לכן אני אחכה לפאונד מול הדולר לעסקת שורט. עדיין אין לנו טריגר, אבל בהחלט יש הכנה. בגרף השבועי אנחנו רואים שהוא שוב, לאחר ירידה יחסית עוצמתית, הוא עולה בצורה יחסית איטית, והוא שוב נמצא באזור ההתנגדות. Okay, אז פשוט להמתין לו לאיזשהו מודל, זה יכול להיות פריצת שווא, זה יכול להיות כל מודל אחר לשורט. התכנסות, ראש וכתפיים, כל מודל לשורט פשוט לקחת, רואים את הכבדות, רואים את ההיפוך מגמה שאפשרי פה, אז דולר אמריקאי מול, הפאונד מול הדולר האמריקאי, הכנה יפה לשורט, ופעם הדולר האמריקאי מול הדולר הקנדי, גם הוא נמצא באזורי תמיכה, היסטוריים, אני אתכנן עליו עסקת לונג, עדיין לא רואה טריגר, אבל אני בהחלט רואה את ההתכנסות הזו, את האזור האיסוף שנוצר פה כבר תקופה, אז אני פשוט מתחם אותו, הוא נוגע פה במספר שיאים, אז שתי אפשרויות, או שבאזור התחתון אני אקבל פה איזושהי תבנית היפוך, יכולה להיות פריצת שער, הבעת, ראש כתפיים, התכנסות פה למטה באינטרוולים נמוכים, או פשוט שכל אזור ההתכנסות הזה ייפרץ בצורה יפה ונתזמן לנו עסקאות המשך לטובת הדולר האמריקאי. ואני הולך לנפט, נמצא פה באזורי התנגדות כבר זמן מה. הגיע ל-68 דולר כמעט, ירד בצורה עוצמתית, חוזר בצורה איטית, אז אני, כן, אחכה לו באזור הזה לאיזושהי עסקת שורט, זה יכול להיות גם כל תבנית היפוך, וגם זו עסקת שורט על הנפט, זו עסקה לטובת הדולר האמריקאי. אז זהו, חברים, להיום, מקווה שזה יהיה מעניין, מקווה שזה יהיה מועיל, אנחנו נתראה שוב בחדרי המסחר הבאים, המשך שבוע המסחר מוצלח, ביי ביי.